חושבת שאני לא יודעת מה את עושה? תלמה, איזו הפתעה נעימה. תביאי לי אותן. להביא לך את מי? את יודעת בדיוק על מה אני מדברת. אין לי מושג. אני מדברת על התמונות. התמונות שצילמנו בערב יום העצמאות לפני 3 ימים, 20 שעות ו29 שניות. כן. ומשום מה, את מחליטה לא לשלוח לי אותן, ואת יודעת שיצאתי מדהים. את ממש לא יצאת מדהים. באמת? יצאת מדהים אך ורק בגלל העוד 60 פרו פלוס של אינפיניקס. בלעדיו את כלום. וגם אם לא היית יוצאת מדהים, טכנולוגיית ה-AI בתמונות הייתה משפרת אותך בכל מקרה. בדיוק. בגלל זה אני צריכה שתשלחי לי אותן, כי הטלפון המדהים שלך צילם אותי כל כך טוב, ואת לא שלחת לי אותן בכוונה. והגעת עד לכאן בשביל התמונות? למה את עושה לי את זה? למה? תרגי, אני אשלח לך אותם תכף. לפני 3 ימים את אמרת שתשלחי. לפני 2 ימים אמרת שאין לך שטח אחסון. אתמול אמרת שזה שולח, ועדיין אין תמונות. אז איפה הן? תלמה, בואי נהיה כנות. אני לא הולכת לשלוח לך את התמונות האלה. למה? למה את עושה לי את זה? כי אני נהנית לראות אותך ככה. מפלצת.